תשמע carefully to the musical מפיק. מייקל ג'קסון, עם כל המון ווקינג שלו, לא ידע לרקוד בשיט. גרם, אני אומר לך. והביטלס, עם כל הרעש והרינגטונים, ונגן אקורד לא ידעו, סי, לא ידעו. בסדר, אז הלך להם קלף. אבל את פרדי מרקורי מקווין, אתה זוכר? הכל פייק. שנים רץ על פלייבק בהופעות. שנים. המפיק המוזיקלי, האגדי, קווינסי ג'ונס, אני חושבת שהוא בן 118 בערך, ובא לו לדבר על כל מה שמתחשק לו, והוא נתן כמה טיפים דרור כתא מוזיקאי שבינינו. הוא אומר שהביטלס לא ידעו לנגן, שמייקל ג'קסון גנב הרבה שירים וחומרים, שרינגו לקח לו 3 שעות ללמוד קטע טיפוף קצר, לרינגו באמת הייתה בעיה, שפול מקארטני נגן הבאס הכי גרוע שהוא שמע מעודו. אגב, יכול להיות, כי קווינסי ג'ונס עבד באמת עם הנגנים הכי טובים בכל העולם. הנגנים של הפאנק ושל הסול הם טכנית הרבה יותר טובים מהביטלס. קודם כל, את אמרת שהוא בן 118, זה פחות או יותר הגיל שלו, אז הוא קצת שם, אני לא יודע. פתאום הוא יצא עם איוונקה טראמפ, מה, 12 שנים? הוא יצא איתה? ואף אחד לא ידע מזה בעולם, לאיפה הם יצאו בדיוק? נכון, כש... אז אגב, זה נכון. איתה בת 20 וקצת, הוא בן 100. בדיוק, זה ביחס אפריקאי הגיוני לדייט. אבל נכון, הביטלס בתחילת דרכם לא ידעו כך נגן, בסדר, הם השתפרו מאז, וגם קווינסי ג'ונס הסתפר מאז, ואנחנו נשכח לו את הרעיון הזה. וגם הביטלס, אגב, עם כל הכבוד... גם ריבים לא ידע לנגן דרך. הם לא עמדו, זה לא כמו הלהקה של... שנייה, זה לא כמו הלהקה שלכם, נאג' חמאדי שעומדת על הבסיסט, שזה הראל כמובן. הביטלס לא היה צריכים בסיסט כל כך טוב. הלהקה שלהם עומדת על הפרפורמר, אחד הטובים בישראל. לגמרי, לגמרי. מייקל ג'קסון, זכרו לברכה. אני לא יודעת אם זכרו לברכה, אני מאוד לא אוהבת איתן שן. מצד אחד אני כן אוהבת, כי לי יש את הפנטזיה, כשאני אהיה ממש זקנה, גם עכשיו אני די זקנה, אבל כשאני אהיה עוד יותר זקנה, שהשיער שלי כבר יהיה כחול באופן טבעי, שאני אשב, באמת אני אגיד הכל ולא יהיה אכפת לי וזה. אבל כשמישהו אשכרה באמת... כי היום את ממש... רגע, את רוצה, את רוצה בשנות הזהב... אני רוצה להגיד משהו, שנייה, כן, שלום לנשיא המדינה. בשנות הזהב שלך את מייחלת לפריזורה כחולה? כן, סגולה. זה בא, כן. אבל כשאתה רואה כשזה נעשה, אז פתאום הוא קצת מוציא לי את החשק לעשות משהו כזה. א', מה זה משנה מה תגיד עכשיו על הביטלס? זה באמת... מילא הביטלס ככה לדבר על פינק פלויד, באמת. אני דיברתי על פינק פלויד. פינק פלויד, פינק פלויד. תראי מה זה טוב, אנשים בורים כמוני במוזיקה, ובורים אמיתיים לא ידעו מי זה קווינסי ג'ונס עד הערב. אז כבר הרוויח משהו, אני ידעתי ביטלס, אני ידעתי מייקל ג'קסון. זה מה שהוא רצה בין הדברים. זה מה שאני יודע, זה הכל מלמד הכי שלא הביאה. גדולים והדגולים. לא כולנו מבינים את זה. יפה, ועכשיו אחרי שחיסלנו חשבונות עם מפיקים מוזיקליים, ופינק פלויד היא להקה איומה, תמיד הייתה להקה איומה. מילים איומות, יודעים לנגן. זה מוזיקה של בנים בני 19 ומסולים. הנה, הגעת לגיל עם הפריזורה הכבולה.